האמת היא שמזמן לא הרימו לי להנחתה כמו אחת מההרצאות הקודמות שהיו, איפה אני מעביר, שטענה שחוק ניירות ערך הוא חוק באיזשהו מקום אנכרוניסטי, שלא מאפשר גיוס בעולם המודרני, אז אני אשתדל בדקות הקרובות להראות שלא כך הם פני הדברים, ושהרבה מאוד דברים קורים שעשויים לשנות לחלוטין את האופן שבו עסקים קטנים ובינוניים מגייסים כסף. אני מניח שלאור העובדה שמצוינת כאן, ש-99% מהעסקים בישראל הם עסקים קטנים ובינוניים, לכל אחד מאיתנו יש או חוויה אישית, או חבר, או מכר, שניסה וחלם להקים עסק קטן בישראל, אבל נתקל בקושי, ואולי בעיקר בקושי המימון של עסקים בישראל. ונדמה לי שהשקף כאן הוא השקף שנותן את כל הסיפור על רגל אחת. אנחנו רואים שעסקים קטנים הם מספקים 69% מהמועסקים במגזר העסקי. חלקם בתוצר העסקי הוא כמעט מחצית, אבל כשאנחנו מסתכלים על חלקם באשראי העסקי הכולל, כאן הסיפור שונה לגמרי. רק 20% מהאשראי העסקי הכולל, אשראי בנקאי ואשראי חוץ בנקאי, מופנה לעסקים קטנים ובינוניים. עסקים גדולים, גם הם משיגים 50%, מייצרים 50% מהתוצר העסקי, אבל הם גורפים כמעט את כל הקופה, 80%. עכשיו תשאלו מה לשוק ההון ולרשות ניירות ערך ולעסקים קטנים ובינוניים. ובכן, השאלה הזו באמת במקום, כי האוכלוסייה הטבעית של שוק ההון היא האוכלוסייה של החברות הגדולות שמנפיקות בבורסה, כשה-SMEs הם לכאורה הרבה הרבה מתחת לרדאר שלנו. אני אומר לכאורה, כי כשאנחנו מסתכלים על מה קורה היום בעולם, אנחנו רואים שיותר ויותר פתרונות מימון עבור עסקים קטנים ובינוניים מבוססים על שוק ההון. וגם אנחנו ברשות ניירות ערך שמנו לעצמנו למטרה להפוך כל אבן כדי לנסות לפתור את הפלונטר המימוני הזה. אתם יכולים לראות כאן שאנחנו נוקטים בשורה של מהלכים שכולם מכוונים לאותה מטרה, לתת חמצן מימוני לעסקים קטנים ובינוניים ולייצר עבורם מקורות מימון חדשים, יעילים ומשמעותיים. את הפתרונות אנחנו מתאימים לפי הגודל של החברות, החל מפתרונות לחברות המיקרו והחברות הקטנות שצריכות הון ראשוני, דרך פתרונות לחברות הבינוניות שזקוקות להון צמיחה והתרחבות, ועד לפתרונות לחברות בינוניות גדולות שכבר חושבות להנפיק בבורסה, אבל הן חוששות מהקשיים של חברה ציבורית. אני לא הולך לדבר על כל הפתרונות, הזמן מאוד קצר, אבל אני רוצה להתמקד בשניים מתוכם, קראוד פנדינג וקרנות SMEs בורסאיות. מימון המונים, או קראוד פנדינג, זו מילה מאוד גדולה, אבל מאחורי הרעיון פשוט יחסית, שוב, אני מתכתב עם אחת מההרצאות הקודמות, הרבה מאוד אנשים משקיעים כל אחד סכום קטן, שמצטבר ביחד לסכום משמעותי, כדי לממן פרויקט, עסק, הלוואה או צורך אחר, כשהכל מתבצע באמצעות הפלטפורמה של האינטרנט. על הקראוד פנדינג הקהילתי או החברתי, אני מניח שאני לא צריך לספר לאף אחד, כולנו מכירים את אותו זמר שמגייס כסף לדיסק הראשון שלו, ובתמורה הוא מבטיח איזושהי הקדשה לדיסק, וגם שהמשקיע יקבל את הדיסק הראשון, אבל במקרה הזה אין שום ציפייה מצד המשקיעים לקבל תשואה פיננסית, ולכן זה בדרך כלל לא במגרש של דיני ניירות ערך. החידוש שאנחנו מביאים לשולחן, הוא שעסק קטן יוכל לגייס לא רק בגיוס פילנטרופי, או בתמורה לצ'ופרים למשקיעים, אלא בעל מוסך, ששנים חלם על איך להרחיב את העסק שלו ואיך לגדול, הוא יוכל לפנות כמעט במישרין לציבור ולגייס ממנו מימון או כהלוואה, כשבתמורה הוא ישלם לציבור קרן וריבית, או כהשקעה של אקוויטי ובתמורה הוא ישתף את הציבור במניות בעסק. היום הדבר הזה אסור לחלוטין, שכן שזה בעצם הצעה לציבור שניירות ערך, שאסור לעשות אותה בלי תשקיף, כמו שאמר קודמי, כשזה הצעה ליותר מ-35. אבל אחרי התיקון שאנחנו מבקשים להכניס לחוק ניירות ערך, הדבר הזה יהיה מותר. מימון המונים בעולם זה אומנם תעשייה קטנה וחדשה, אבל היא צומחת בקצב מדהים. אני לא אכנס לכל הנתונים, אבל אני רק אומר שאם תסתכלו שבשנת 2012 סך גיוסי הקראוד פנדינג בעולם עמד על 2.7 מיליארד דולר, אנחנו יכולים לראות שב-2015 התחזית היא של גודל שוק שכבר מתקרב ל-17 מיליארד דולר. עכשיו, המימון המונים זה לא כל כך פשוט כמו שזה נראה, הרגולטורים בעולם וגם אנחנו די שוברים את הראש איך להתייחס לתופעה הזו. מצד אחד, הפוטנציאל לעסקים בראשית דרכם הוא אדיר, העסקים האלה יכולים לפנות לציבור ולבקש את האמון שלהם, ולמעשה חוכמת ההמונים תכריע אם העסק הזה כדאי להשקיע בו או לא.
וגם בצד של המשקיעים יש יתרונות. משקיעים שעד היום הם מודרים לחלוטין מעולם הפרייבט אקוויטי, שהוא נחלת רק מועדון סגור של אנשים עשירים, יוכלו לראשונה להשתתף בהשקעות האלה. בצד שני, וזה חשוב מאוד להדגיש, החיבור הזה בין משקיעים לא מתוחכמים לבין השקעות מסוכנות, מזמן סיכונים על האיסטו. לאחרונה אנחנו ראינו יזם שהצליח לגייס בתוך כמה שעות עשרות אלפי דולרים לפרויקט של הכנה של סלט תפוחי אדמה. הסיפור הזה אמיתי והוא כמובן מדאיג, וגם בארץ אנחנו רואים מיזמים שמגייסים אולי לא לסלט תפוחי אדמה, אבל הרבה פעמים לא לדברים הרבה יותר מוצלחים. כשהיתרונות מצד אחד והסיכונים מצד שני מציבים בפנינו הרגולטור את האתגר המאוד לא פשוט. איך לעצב מודל כזה שמצד אחד יוכל להגן על המשקיעים עד כמה שניתן, ומצד שני לא לייצר מגבלות כאלה שיהרגו את המכשיר עוד לפני שהוא קם. אז איך ייראה הקראוד פנדינג הישראלי שמנסה בעצם להגיע לאיזון הזה שדיברתי עליו? אז העיקרון הראשון, תאגיד שרוצה לגייס למימון המונים הוא מוגבל בהיקף הגיוס עד 2 מיליון שקל בשנה. העיקרון השני, סכום ההשקעה של כל משקיע מוגבל, אנחנו מדברים על סכומים שבין 10,000 ל-20,000 שקל בשנה בכלל השקעות הקראוד פנדינג שלו, והוא לא יוכל לשים את כל הכסף בהשקעה אחת, הוא יצטרך להגיע לאיזשהו פיזור מינימלי. התנאי השלישי, הגיוס הזה לא יתבצע באופן ישיר מהציבור, אלא באמצעות פורטל אינטרנטי, שהוא יהיה מפוקח על ידי רשות ניירות ערך, ושיבטיח שכל התנאים שאנחנו מתכוונים להשית על אותו פורטל יתקיימו. למשל, שהכסף לא יעבור לחברה המגייסת לפני שכל יעד הגיוס הושג. בנוסף לכל אלה, אנחנו חושבים שצריך להכיל שני מנגנוני סינון מאוד חשובים. האחד, הציבור לא לבד. לצד כל השקעה של ציבור בקראוד פנדינג, יהיה משקיע מתוחכם אחד שידרש להכניס את היד לכיס ולהשקיע 10% מההשקעה הכוללת בדיוק באותם תנאים שהציבור משקיע. שניים, חברה שתרצה לגייס תצטרך לקבל איזשהו אישור של גורם מומחה, או ממשלתי או אחר, יש הרבה מאוד התחבטויות בנושא הזה, למשל המדען הראשי בתחום המו"פ, שיצטרך לבדוק שהעסק שמגייס זה לא סתם עורב הפרח, ולא סתם חבורת ילדים שיודעים לייצר סרטון נחמד ביוטיוב, אלא יש פה משהו אמיתי. אנחנו עדיין שוקלים אם צריך את שני המנגנוני סינון האלה או מספיק אחד מהם. איפה אנחנו עומדים תכלס בנושא של קראוד פנדינג? ובכן, הצעת החוק בנושא מימון המונים כבר עברה בקריאה ראשונה בכנסת, ואנחנו עכשיו עם כינון הכנסת החדשה מתכוונים במלוא המרץ לקדם את החקיקה, כדי שכמה שיותר מוקדם ייפתח בפני העסקים הקטנים מאפיק המימון הזה. הנושא השני והפתרון השני, שהוא אולי אפילו עוד יותר דרמטי, שאנחנו מתכוונים לגבש, וזה קרנות בורסאיות למימון של עסקים קטנים ובינוניים. כאן עומדות לנגד עינינו אלפי חברות בתעשייה, במזון, בחקלאות, חלקם עסקים מצוינים, עם פוטנציאל אדיר לגדול, אבל כדי לצמוח צריך לזהות אותם ולתת להם את המימון שדרוש להם. העסקים האלה מצליחים לגייס מהמערכת הבנקאית אשראי לזמן קצר למימון של הון חוזר, אבל הם מתקשים מאוד לקייס אשראי לטווח בינוני וארוך כדי לקנות מכונות חדשות, כדי להעסיק עובדים חדשים. כדי לעזור לחברות הללו, ואני כבר מסיים, הרשות ביחד עם החשב הכללי באוצר, אנחנו מגבשים תשתית רגולטורית להקמה של קרנות נסחרות בבורסה. איך תיראה הקרן הזו? קודם כל, הקרן הזו, כמו שאמרתי, תהיה סחירה בבורסה, זאת אומרת שהמשקיעים יקבלו מידע שוטף וההשקעה שלהם תהיה נזילה. הקרן הזו תגייס הון בהנפקה ציבורית לציבור ולמוסדיים, ועל כל שקל שהיא תגייס כהון, היא תוכל לגייס 2 שקלים בחוב, שהוא יהיה מגובה כולו או חלקו בערבות מדינה. זאת אומרת שהמדינה בעצם הולכת לתמרץ את הקרן, ולאפשר לה להתמנף בחוב זול, כדי להשיא את התשואה הכוללת של המשקיעים. את כל הכסף הזה שהקרן תגייס, היא תיתן כאשראי, אשראי לעסקים הקטנים והבינוניים, והכוונה שלנו לדאוג שהאשראי הזה יהיה לא סתם אשראי, אלא אשראי בדיוק למקומות שחסר האשראי. אשראי לזמן בינוני וארוך למטרות של צמיחה. איפה אנחנו עומדים עם המכשיר הזה? הוועדה הבין-משרדית צפויה לפרסם מאוד בקרוב את ההמלצות שלה, וכמו שאמרתי, סביב השולחן הוועדה יושבים גם החשב הכללי, אבל גם כל הגופים הרלוונטיים, ולכן אנחנו חושבים שתוך זמן קצר אנחנו נצליח לקדם את הנושא. לסיום, אנחנו מאמינים שהקרנות הללו יהפכו להיות game changer של ממש בשוק העסקים הקטנים והבינוניים, ואני מרשה לעצמי להעיז ולכוון רחוק יותר, חזון שבו הקרנות הללו יהפכו בעצם לתשתית להקמה של בנקים חדשים בישראל, בנקים שיכניסו תחרות משמעותית ועמוקה במערכת הבנקאות. לו יהי, תודה רבה.